להצליח לזהות את מספר האוטובוס שעליו יש להעלות, או לאתר אנשי קשר בנייד, אלו משימות בסיסיות שאנחנו אפילו לא חושבים עליהן. אבל בישראל 2019 ישנן נשים שזקוקות להשלמת השכלה כדי להצליח במשימות בסיסיות הדורשות קריאה וכתיבה. يعني تعلمنا حروف تعلمنا الاسم وزي كده يعني تجميلة الاسم صرنا نعرف اسمنا بالعربي وبالعبراني صرنا نعرف اسم عيننا نطلع رقم التليفون يعني اطلع رقم اسم ولدي من التليفون مثلا وعلى رقم השנה, משרד החינוך החליט להפסיק את התוכנית להשלמת השכלה לנשים בדואיות בנגב, תוכנית שתקציבה הוא בסך הכל 2.5 מיליון שקלים בשנה. התוכנית אפשרה למאות נשים להשלים השכלה בסיסית, בגרות, ואפילו להגיע לתואר אקדמי. היום אתם מתכנסים כי נפל משהו. התקציב של הפרויקט הזה, החשוב הזה, שזה גרושם, מתאדה. אני מכפר לא מוכר, סרנוק, אבו קוידר. הייתי הולכת ברגל, אין היה, לא היה אוטובוס, בבוקר שעה, ואחר הצהריים כמעט שעה, בכיתה זין. וכל יום ללכת ולחזור, ולחזור גם בשמש, בשעה 2-3, ובעצם מאוד קשה היה לנו. אבא שלי לא הסכים. הרבה בנות ככה, לא אני היחידה. אבל מרצון ואהבת הלימודים, אני בלילה רואה הלימודים שאני יושבת על כיסא ולומד. 16% מהנשים הבדואיות מעל גיל בית ספר סיימו 12 שנות לימוד. רק 24% מהנשים הבדואיות בנגב עובדות. כל שנה המדינה מנסה לקצץ את הסכום הפעוט הזה שהוא כולו 2.2 מיליון שקל. יש פה הבנה שזו סוגיה הומניטרית חברתית א' כל, שאנחנו חייבות להתגייס למענה כנשים וכאימהות א' כל. אישה שנשרה מהלימודים והתחתנה בעבר בנושאי בוסר, ואחרי 20 שנה, 25 שנים, קיבלה הזדמנות שנייה להשלים השכלה, זה משנה את הדימוי העצמי שלה. זה פותח בפניה הרבה אפשרויות להמשיך לימודים, השכלה ולעולם התעסוקה. הבעלים והחברה שלנו התחילה ללמוד שיעור מאוד מאוד חזק, שבסופו של דבר האישה חייבת ללמוד, חייבת לעבור את השלב הזה בשביל באמת להתקדם ולקדם את החברה שלנו. דווקא בחברות מוחלשות מבחינה סוציו-אקונומית, בטח גם לאומית, מנוע הצמיחה המרכזי שכולם מצביעים עליו הוא הנשים בחברה הזאת. אתה צריך להיות סופר וומן כשאין לך תחבורה ציבורית, אתה צריך ללכת כמה קילומטר עד הצומת ואז לתפוס את האוטובוס שמגיע עד הספה. יש פה ערימה של כשלים. הסיפור הוא סיפור של חוסר רצון פוליטי שאוכלוסייה בדואית עובדת בנגב ושיהיו אנשים בטוחים שיש להם אוכל להביא לילדים שלהם. גם צדק חלוקתי וגם היגיון כלכלי. שני אלה מחייבים לא רק שהתוכנית הזאת תמשיך, אלא שהיא תורחב, ושיבינו שהיא רק הפלסטר על הפצע הגדול והמדמם של חוסר התשתיות וחוסר הטיפול במערכת החינוך במגזר הבדואי. אחרי שסיימתי הלימודים, התחלתי לעבוד כסייעת בגני ילדים, 15 שנים. החלטתי להתחיל ללמוד תואר, שאני אולי מורה, גננת, משהו, תפקיד משהו בחברה, שיותר חשוב לי. יש תוצאות בשטח, יש הרבה נשים שהיום הם המשיכו את הלימודים לאקדמיה והם תואר ראשון ותואר שני היום. במהלך הכנת הכתבה הפנינו שאלות למשרד החינוך. המשרד שיגר את התגובה הבאה מפי סטודנט לדוברות. ככל שהמשרד יקבל תקצוב לטובת הנושא, הרי שהוא ימשיך לקדם אותו. לשאלתנו, מדוע משרד עם תקציב של 60 מיליארד שקלים לא מוכן להמשיך לתקצב ב2.5 מיליון שקלים את התוכנית, לא התקבלה תשובה. אני גאה בעצמי. אני לא כמו מישהו שיושב בבית גוף שאין לו כלום לעשות. אני יש לי תפקיד בחברה.